נציב יום לבריאות כל קהילות פז בארץ ובעולם, בפרט שחזרנו סוף סוף לבתי הכנסת להתפלל לפני השם. תודה לשם יתברך. מתלמידיו של אברהם אבינו, המהר"ם שיק אומר כי נביא צריך להיות מושלם בכל המעלות והמידות, כדי שכל דיבור שמדבר וכל מעשה שעושה יהיה עם יראה וקדושה, ומכל מעשה שיעשה יוכל כל אדם ללמוד מידה טובה או הנהגה טובה. אברהם אבינו, שכל מלכי מזרח ומערב השכימו לפתחו, הציץ עליו בעל הבירה מפני שהיה מושלם בכל המידות וירא שמיים, כמו שצריך להיות כל נביא, ולכן הוא זכה לנבואה. והייתה הנבואה מתקיימת בידו ובידי תלמידיו, שאנו רואים שכל בעלי יראה ובעלי מידות הם מתלמידיו של אברהם אבינו, שזוכים לשני עולמות כאברהם אבינו, משום שהוא היה מושלם הן בחוכמה והן ביראה, ושתיהן צריכות להיות בנביא, וזו בלא זו אינה מתקיימת כלל. זה מה שאומר התנא. לתלמידי אברהם אבינו יש עין טובה, זו החוכמה והשכל הישר. תכף נבין איך עין טובה זה שייך לחוכמה ושכל ישר. וגם רוח נמוכה ונפש שפלה, שאלה מידות של בעל יראה. לעומת זה לבלעם היה רק חוכמה ללא יראה, ולתלמידיו אפילו חוכמה אין, כל שכן יראה. שכן עין רעה זה שכל רע, ורוח גבוהה ונפש רחבה אלו מידות של בעל גאווה. מהי עין רעה? המילד האבות מפרש, עין רעה זה מי שאינו מסתפק במה שיש לו, וחומד ממון של אחרים. ומצינו כך בבלעם, שהזכיר את עצמו לקלל את ישראל מעוצם חמדתו לממון. מוכן לחסל עם שלם בשביל לקבל כסף. ממש בילי הדבילי. לא יאומן כי יסופר. וכן אמר בלעם, אם ייתן לי בלק מלוא ואתו כסף וזהב, הרי שחמד את הממון של בלק. יתרה מזאת אומר רבנו עובדיה מברטנורה, בלעם ידע שרע בעיני המקום, שהוא הולך לבלק ליטול שכר על קללת ישראל, ואף על פי כן הלך. זאת אומרת, אין הוראה, חמדן בממון. אבל דעת רש"י, כוונת התנא כשאומר עין רעה, זה שעינו הייתה צרה במעלתם של ישראל. ככתוב, הישא בלעם את עינו וירא את ישראל שוכן לשבטיו. זה מתוך עין רעה שרצה להטיל בהם. דעת התפארת ישראל, כי המילה עין מתייחסת לחוכמה, מה שאמרתי קודם שנבין איך עין קשורה לחוכמה. אז דעתו של התפארת ישראל, כיצד המילה עין מתייחסת לחוכמה, כתוב בפסוק בדברים טז, כי השוחד יעבר עיני חכמים. היינו חוכמתם של חכמים. עיני חכמים זה חוכמתם של חכמים. משמע שעין זה חוכמה. חוכמת החכמים, עיני חכמים. וזו הייתה מידתו הרעה של בלעם, שהיה טועה ומטעה, כמו שמצינו בעצה הרעה שנתן לבלק.
עין רעה מקנה בחברו. חסיד יעמץ אומר שבעל עין רעה רואה שלעצמו תמיד יש מעט, ואילו לחברו יש תמיד הרבה, ומקנה בו. וטוב בעיניו שלעצמו יהיה מעט, אבל העיקר של חברו יהיה פחות ממנו. זה נקרא בעל עין רעה המקנה בחברו. בעל עין רעה אין חייו חיים. רבנו אברהם אזולאי בספר אהבה בתענוגים מבאר כי מי שעינו רעה לעולם לא יסבע כסף ומרבה נכסים מרבה דאגה, ודרך טבע הוא שאינו אוכל העולם הזה כי אין חייו חיים. לעומתו מי שיש לו עין טובה שמח בחלקו, בוודאי שהוא אוכל בעולם הזה, כמו שאומר התנא, כי לעולם לא ידאג, בחייו הם הם החיים. ומהי רוח גבוהה? המגן אבות מפרש, גאווה וגסות רוח. וכן היה אצל בלעם, בלעם הרשע. אומר המחזור ויטרי, הפסוק אומר, מאין אדוני תיתי להלוך עמכם. לא רצה ללכת עמהם, אלא עם שרים גדולים ונכבדים מהם. זה לא מתאים לו, לא מכובד בעיניו ללכת עם שרים כאלה פחותים. וכן כתב רבנו יונה, שלא רצה ללכת עמהם, שלא היו השלוחים נכבדים בעיניו, לפי גאוותו, בגובה ליבו. על כך מוסיף התפארת ישראל, כי בלעם אמר לשלוחי בלק, מאין אדוני לתיתי להלוך עמכם. למה אומר להם את זה? גם חצוף, בעל גאווה שרוחה, הוא אומר להם את זה בפנים. למה? שיבינו שהסיבה שמונע ממנו השם ללכת, מכיוון שהם לא מספיק חשובים, וזאת להעלים מעיניהם את הסיבה האמיתית שבעצם הוא לא הולך עם מים, כי השם יתברך מנע ממנו ללכת ולקלל את ישראל. והרי ברבי שלמה לומד מפסוק זה בחינה נוספת ברוח גבוהה, והיא שנפשו אחורה ושקועה בין התאוות ומסתרר ומחשב להרע. ומה זה נפש רחבה? נפש רחבה לעולם אינה מתמלאת. בספר מגן אבות לתשבץ הוא מפרש שמתאווה לאסוף הרבה ממון למלא את נפשו הרחבה, כי הנפש היא המתאווה. וכעין זה מפרש הרב יוסף בן שושן שנפש רחבה היא תאווה רחבה של עולם אינה מתמלאת ונפשו תמיד ריקה. התשבץ מתבטא על בלעם שהייתה נפשו רחבה, לא יסביענה הים הגדול. ככל שממלאים נפש רחבה, ככה גדל החסרון. בספר דעת תורה לגאון הצדיק רבי ירוחם ממיר, אומר על הנפש הרחבה של בלעם ותלמידיו, איזה בית בליעה יכול להכיל מלוא ביתו כסף וזהב? איפה ישים את כל זה? בשביל מה הוא צריך כל כך הרבה? מלמדת אותנו התורה כאן את סוד החסרון. אין כאן אלא רעב, מציאות כזו של חסר. ואם אך יתמלא החסרון הזה, שוב לא יהיה לו טעם בזה. עד שהוא ירצה לחסן 8 מיליארד אנשים, בשביל להמית מהם 1.5 מיליון בהתחלה, ולקחת כסף גדול. אלא אדרבה, על ידי מילוי החסרון, תגדל עוד התאווה.
תחילה חסר לו מלוא ביתו, ואחר כך יחסר לו מלוא העיר, ואחר כך כמו בילי הדבילי מלוא העולם, את כל הכסף של כל העולם ושל כל המדינות הוא רוצה אצלו. אבל מלוא לא יהיה לעולם, כי סוד העניינים הלא הוא חיסרון, וככל אשר יתמלא, יתרחב יותר ויותר החלל, ויתחזק יותר הרעב, וכן הוא בכל המידות. עצמותיו תרכבנה, וקרסות תתפח, מהתגברות הרעב, וזו ממידת הנפש הרחבה. עוד בחינה נוספת, מפרש הרי ברבי שלמה, בעל נפש רחבה הוא גאה שדעתו רחבה והכל לפניו נחשב כאפס בתוהו. בעליו נאמר במשלי כף א', רום עיניים ורחב לב, נר רשעים חטאת. הגאון מבינה מפרש, רום עיניים זה רוח גבוהה, רחב לב זה נפש רחבה, נר רשעים הכוונה לעין רעה, חטאת זו הקנאה מוציאת האדם מן העולם. אצל בלעם הרשע אומר הרי בן שושן, במה שיפקיר את הנשים של עמו, ניכר מתוך עצתו מהי תאוותו הרבה, שאם לא היה רב תאווה, לא היה יועץ כן. מאיפה יגיע אליו מחשבה זולה כזאת, אם הוא לא שקוע בזה? התוספות יום טוב אומרים, כי בעלי המידות הטובות אינם מצווים אחרים לעשות דבר רע. אכן בלעם יעץ את עצתו, מפני שהיה בעל נפש רחבה. ההוכחה שבלעם נוטה אחר התאווה, מבאר המאירי ניכרת מתוך עצתו, להכיר את כל נשי מלכותו. ולולא חפצו בזימה, לא היה יועץ כן. כי עצת האדם נמשכת אחר טבעו, כמאמר החכם מכל אדם, מצרף לכסף וקור לזהב, ואיש לפי מהללו. כמו שלכסף ולזהב יש מצרף וקור, נבדוק איכותם, כך בודקים את האדם ובוחנים אותו לפי מה שהוא מהלל אחרים. לפי המידות שהוא משבח ויועץ לאחרים, ניכר שיש בו המידות האלו, כי הלשון הוא השליח של הלב. שמעת ביבי? רוצים רוצחים? כי הלשון הוא שליח הלב. ואחרי שיעץ להפקיר כל נשי המלכות, הראה שאין עניין הזימה זר בעיניו, שהרי היה מועל אפילו את אתונו. וגם ליצמן הייתה לו פליטת פה. הבונים, הרבנים, איך הגיעו הבונים לרבנים, שומע לרבנים, שומע לבונים, תחליט. הלשון הוא שליח של הלב. עד כאן תודה.